נציבי יום לעילוי נשמת רפאל בן חיים נהרי, מנוחתו עדן, יהונתן אור בן ציוויה, חזרה בתשובה שלמה, מאהבה ומרצון, בריאות איתנה, זיווג הגון, משורש נשמתו, עם צדיקה ויראת שמיים ובעלת מידות טובות, אמן. רבי נחוניה בן הקנה אומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. בכל הפורק ממנו עול תורה, נותנין עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. אומר רש"י, מה זה עול מלכות? מסע מלך ושרים. מה זה דרך ארץ? עמל ותורח הפרנסה. לפי שמלאכתו מתברכת. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו את העול מלכות של מסע מלך ושרים, ומעבירים ממנו עול דרך ארץ את עמל ותורח הפרנסה, על ידי זה שמלאכתו מתברכת. וכל הפורק ממנו עול תורה, זה שאומר קשה עולה של התורה, ואיני יכול לסובלה. אדם כזה, שאומר שהוא לא יכול לסבול את העול של התורה, זה קשה, קשה, אז נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. בואו נראה מה קשה יותר. לשבת ללמוד ולהיות חכם, או להשתעבד במלאכות קשות, פיזיות וכו', וגם עול מיסים בארנוניות, ועוד ועוד. במדרש שמואל, תמה על הלשונות במשנה. התנא פותח כל המקבל עליו עול תורה, ואחר כך אומר כל הפורק ממנו עול תורה. אם אמר כל המקבל, היה צריך להגיד אחר כך וכל שאינו מקבל. או כל הפורק, כל שאינו פורק. אז למה הוא שינה? בעוד הוא תמע. בהתחלה כתוב מעבירין ממנו עול מלכות. ובסוף הוא אומר נותנים עליו עול מלכות. אם אמר בהתחלה מעבירין ממנו עול מלכות, אני צריך להגיד בסוף אין מעבירין ממנו עול מלכות. או אין נותנים עליו עול מלכות. אם כתוב אין נותנים עליו עול מלכות, צריך להגיד נותנים עליו עול מלכות. והוא בער שהכוונה של התנא היא ככה. כל המקבל עליו עול תורה, מדובר באדם שמקבל כל יום עול חדש שעדיין לא היה עליו אתמול. מקבל, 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 מוסיף. והרי הוא הולך ומתחזק בכל עת לעסוק בתורה יותר ויותר. כשעושה אדם כך, השם משלם לו שכרו באופן שלא רק שלא ייתנו עליו עול חדש של מלכות בדרך ארץ, אלא אפילו את העול שהיה עליו עד עכשיו יעבירו ממנו. זאת אומרת, יש לך עול מלכות, עול של פרנסה, אתה רוצה שיעבירו לך את זה? תקבל עליך עוד ועוד עול תורה. נמצא ששכרו מידה כנגד מידה. אתה מקבל עליך עול חדש, שעדיין לא היה עליך, אז מעבירים ממך את העול הישן. לכן אמר, בהתחלה, כל המקבל עליו עול תורה, מוסיף, מוסיף בתורה. השכר שמעבירים ממנו את העול מלכות בדרך ארץ שהיה עליו.
והוא נשאר בלי עול, רק של תורה. אבל בסוף הוא אומר ככה, אדם שלא חפץ לקבל עליו עול תורה, לא די שהוא לא מקבל עול חדש, אלא אפילו את העול הישן שהיה עליו, הוא פורק מעל צברו, ומתרפא מיום ליום יותר ויותר. אז גם הוא יענש מידה כנגד מידה. לא זו בלבד שלא יעבירו ממנו את העול שהיה עליו, אלא עוד יוסיפו לתת עליו עול מלכות ועול דרך ארץ חדשים. זה מה שהוא אומר. כל הפורק ממנו עול תורה, שהיה כבר עליו, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ בתוספת על מה שהיה לו קודם. לכן זה מדויק מה שאמר נתנו. רבנו יונה מפרש, אדם שעושה תורתו עיקר, מלאכתו עריי, השם שומר עליו מכל רע. ומה שאמר מעבירין ממנו עול מלכות, דרך המלך שהוא צריך אנשים לעשות מלאכתו, בוחר מי שהוא רוצה, וחייבים לעשות. אבל כיוון שאדם קיבל עול תורה, השם נותן בלב המלך שלא ייקח אותו למלאכתו, אלא אחרים. וגם מעבירים ממנו עול דרך ארץ, שלא יצטרך לעבוד הרבה בשביל להשיג פרנסה. והשם ישיג לו במעט מלאכה צרכיו, שהרי מלאכת צדיק מתברכת. והמפרשים דקדקו, מה זה שאומר התנא מקבל עליו עול תורה? לא אמר מקבל עליו את התורה, לימוד תורה. הרמב״ם מפרש הכוונה לדמות קבלת התורה כמו עול המונח על גבי הבהמה. תפקיד הבהמה זה לחרוש באדמה של הבעלים. בכל אדמה, חמרה, שחורה, חול, כל סוגי הקרקע. כך צריך אדם ללמוד, בכל מצב. וכך אומר הרמב״ם, פרק א' מלכות תלמוד תורה לחחת. כל איש מישראל היה בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל איסורים, אפילו היה עני המתפרנס מן הצדקה ומחזר על הפתחים, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה. אז בכל מצב, כמו הבהמה שהיא חורשת בכל מצב. במדרש שמואל באר, על דרך מה שאמרו במסכת שבת סמך ג', אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. וזה עניין קבלת עול תורה, שצריך האדם ללמוד בהתמסרות. ואם יש חלק מסוים שלא זכה להשיג, יצטער וידאג על זה עד שיזכה להשיג. זה מה שאמר שלמה מלכנו במאמרו בקהלת א' י"ח. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. מי שחפץ להוסיף דעת ולהצליח בלימודים, צריך להוסיף מכאוב בליבו על מה שחסר לו, ועדיין לא זכה להשיג. על ידי שידאג על חסרונו, אז הוא יהיה מוכרח להשקיע כוחות הרבה להשלים. וזה, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. זה הקבלת עול תורה, ללמוד בהתמסרות. בספר מלד האבות, פרש באופן דומה, כך דרכה של התורה, פת במלח תאכל,
ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, בחיי צער תחיה, ובתורה תעמל. הרי כי הדרך לקנות את התורה, באופן שילמד אדם בבחינת עול תורה והתרחק מן התענוגים. ועל כן אמר כל המקבל עליו עול, היינו שלומד בדרך של קבלת עול, ואז הוא זוכה שמעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. במדרש שמואל באר שמעבירים ממנו עול מלכות, מדובר על הדין שנפסק. תלמיד חכם שעוסק בתורה אינו צריך לשלם מיסים בארנוניות, פטור. וגם שתהה מלאכתו נעשית על ידי אחרים, וכך כתוב מסכת שבת קוף יוד דלת, איזה הוא תלמיד חכם שבני עירו מצווים לעשות מלאכתו, כל המניע חפצה ועוסק בחפצי שמיים. תלמיד חכם שלא עושה שום דבר, רק חפצי שמיים, בני עירו מצווים לעשות מלאכתו. כמו שמצינו לגבי כלי המשכן, בכולם כתוב הלשון ועשית, כגון ועשית שולחן עצי שיטים, ועשית מנורת זהב טהור. אבל בארון הברית כתוב ועשו ארון עצי שיטים. למה? מה השינוי? הארון מרמז על התורה, כי הלוחות היו נתונות בו. לכן נאמר בו ועשו, לרמז שלומד תורה אינו נצרך לעסוק בעצמו במלאכתו, אלא מלאכתו תהיה על ידי אחרים. לכן כתוב ועשו בארון, כיוון שהוא כמו ארון, כמו התורה, תלמיד חכם, אז עושים לו מלאכה ולא הוא עושה מלאכה. הרמב״ם פרש, העניין של מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, על דרך מה שפרשו חכמים, זכרונם לברכה, על הפסוק והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות. זאת אומרת, אדם שמקבל על עצמו, וגם עושה בפועל כל מה שכתוב בלוחות, הוא זוכה שיהיה לו חירות מכל ענייני הזמן וענייני המלאכים. ועל כן אמר התנא, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. במובא מעשה עם הגאון רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק ברכה, אותו תגן עלינו אמן, שהיה בחור לפני הנישואים, קיבל איגרת מהשלטונות לבוא לצבא להתייצב. ושם כל יהודי היה מסתכן ברוחניות ובגשמיות, נסע לחפץ חיים זכר צדיק ברכה, לקבל ברכה, שינצל ממלטעות הצבא. הגיע לרדין, אמרו לו שהחופץ חיים נמצא בבית המדרש. פנה לשם, ומצא אותו עוסק בשיחה דברי תורה עם הרב הגאון רבי אלחנן וסרמן זכר צדיק ברכה, השם ינקום דמו. נעמד רבי משה אצלם, הקשיב לשיחה, ותוך כדי השתתף ואמר דברי תורה בעניינים ששוחחו. חופץ חיים והגאון הרב וסרמן נוכחו לדעת שהבחור הזה צור בה מרבנן, בידיו רב לו בחדרי התורה. שאל אותו חופץ חיים, מדוע באת? סיפר לו.
אמר לו, אמרו ריבותינו, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות. למה אמר מעבירים ממנו? למה לא אמר אין נותנים עליו עול מלכות? מזה מוכח שאפילו אם יש כבר עול מלכות, והטילו עליך לבוא לצבא, אם תקבל עליך עול תורה, יעבירו מעליך את העול. ואכן התקיימו דברי החופץ חיים במלואם. כעבר זמן קצר הוא קיבל איגרת שנייה, ואמרו לו שהוא פטור משירות צבאי, הוא לא צריך לבוא. לא הלך, לא התייצב לו כלום, הם שלחו לבד. בהוראה מלמעלה, תכתבו שהוא פטור, פטור. ונעשה בן חורין, כי כתוב חרות, חירות. כל המקבל משתחרר. בזה באר רבנו יונה, שהמקבל עליו עול תורה שהיא חרותה על הלוחות, הוא זוכה להיות בן חורין. ואיך לא נשמח בדבר כזה שיש לנו אפשרות למלט מכל הגזרות הקשות על ידי התורה הקדושה. ואנחנו מוכרחים להודות. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש קשה. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש קשה. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש קשה, הכל יודוך, ישמחו במלכותך. שומרי שבת וקור עונג שבת מקדש שבירי שבת מקדש גילי יש מחו במלכותך שיהיה לנו סוף שבוע טוב. הרי אני מכוון קיים מצוות חכמים, רבי חננים ראשי אומר, עושו הקודש וחוזו קודש וכוח, בוא לא מתורו מסוד של נעמור, אדוני חופש למען סדגו יחדיל תוארו ויעדיל. הרי אני מכוון, נגעים לספוק אלו בגביש.